didn't play that game. רגע, אנחנו בשוויץ, הרחבל שכבר עושה עצירות כל כמה זמן, אבל אנחנו ממשיכים הרחבל לאיטליה. איזה גובה עולים עכשיו? 3,883. לא, אבל כרגע עם ההכפה הזה? כרגע 2,939. איך קוראים לפסקה שאנחנו מגיעים אליה? טרוקנר. מה אנחנו עכשיו, 1,500 בערך? היה רשום פה, 2,400. מטר הון אקספרס. והם ממשיכים לאיטליה. Okay.